I also took the test last night. כאשר העולם כולו חי בתחושה שאין על מי להישען, אנו עם ישראל יודעים שכדברי המשנה בסוף מסכת סוטה, בזמן שרואים מערכות עולמיות קורסות, עלינו לעורר בליבנו את התובנה האמיתית שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. בואו ניקח בידינו, כאיש אחד, בלב אחד, את מנהג אבותינו בעיתות סכנה כאלה, ובחיוג אחד נבחר לעצמנו קבלה אחת חזקה שתכריע בעזרת השם את הכף של עם ישראל והעולם בכלל ושל עצמנו ומשפחתנו בפרט להינצל מכל סכנה ומכל פגע ומגפה. ובזכות זה יתקיים בכולנו הכתוב אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך והישר בעיניו תעשה והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. הצטרפו למיזם האדיר וההיסטורי חובק עולם, מוקד הקבלות העולמי. צוות מיוחד ומיומן יסייעו לך לקבל קבלה, וכך תזכו להיכנס לספר הזכויות של עם ישראל שיבורך על ידי גדולי ישראל. קבלה אחת שלך, הצלה גדולה לעולם.